נדבר בעניין של שבת, בעניינים של שבת על פי הארי הקדוש, על פי מנהג הקבלה, ודברים שאנחנו ראינו מאבות הקדושים, דברים שאתמול כתבנו לעצמנו במחשבה, שככה טוב האדם לעשות, ככה דבר חשוב לאדם לעשות. נתחיל לפרש ולומר זה. כל אדם שחטא באיזה עבר בגופו, כל בן אדם שחטא באיזה עבר, מתי שהוא רוצה לתקן, הוא צריך לעשות מצווה בעבר הזה. כמו שחז"ל אומרים, אדם שרץ ברגליים לעבירה ירוץ ברגליים למצווה, אדם שגנב בידיים יעשה מצווה בידיים. כל עבר שאדם חטא בו, אדם יחזיר בעבר הזה, יתקן אותו. לכן כתוב בכל מיני ספרים קדושים, אדם שנולד פתאום עקום רגליים, נכה, גלגול שעבר חטא הרבה ברגליים, אדם שנולד עם ידיים לא טובים, גלגול שעבר אולי חטא בידיים, אדם שנולד מגמגם, גלגול שעבר אולי דיבר רע. כל אדם מתקן על פי הגלגול שלו, על פי מה שעשה. כל אדם שחטא בעבר, הוא ממית את העבר שיש כנגדו בשמיים, בעבר הזה. האדם מתקן כנגד זה את מה שהוא חטא בעבר הזה. עכשיו, יש כמה מצוות שמצוות כלליות, שמתי שאדם עושה אותם, אז הוא מתקן את כל האיברים שלו, שזה כביכול כנגד אבונות שאדם חטא בכל האיברים שלו. למשל, שמירת שבת, אדם ששומר שבת, אז זה לא רק היד שומרת שבת או הרגל, כל הגוף שומר שבת. אז זה תיקון שלם וכללי לכל האיברים. אדם שנכנס לסוכה, אז כל הגוף שלו בסוכה. אדם שטובל במקווה, כל הגוף שלו במקווה. אדם שלובש טלית, רוב הגוף שלו בטלית. מצוות כאלה שכל הגוף נמצא בהם, הם תיקון של כל האיברים כולם. אז כך גם, שבת, אדם שנמצא בשבת קודש ושומר שבת כמו שצריך, הוא מתקן את כל האיברים שיש לו בגוף, הוא מזכך את כל מה שיש לו בגוף. וכתוב בספרים הקדושים, הארי הקדוש ועל פי הקבלה, כל ערב שבת, לפני שאדם נכנס שבת, יעשה וידוי בלב שלו. אדם יחשוב בלב שלו ערב שבת. פה לא הייתי טוב, פה לא עשיתי טוב, כאן השבוע עשיתי דבר לא טוב. לפני שבת האדם יעשה וידוי בלב שלו על כל הדברים הלא טובים שעשה באותו שבוע. למה? משום שאם אדם נכנס לשבת ויש לו עוונות שהוא עשה באותו שבוע, אז כביכול הוא מערבב בתוך הקדושה רע, ומתי שמערבבים קדושה ורע, הקדושה הולכת לרע. כמו אדם שיש לו שדה, ואדם זורע ומזבל, אדם שמזבל את השדה, והוא לא מנקב את השדה מהקוצים והדרדרים, מתי שהוא משקה ומזבל את השדה, מי לוקח את הכוח? הקוצים והדרדרים. וכך כתוב בנביא, לכו נראו לכם ניר, מה הפירוש? מתי שאתה מסדר את השדה, קודם תסדר את הניר, את השבילים של השדה, תסדר את השדה. כי אם אתה זורע, ואם אתה מזבל את השדה, ואתה לא ניקטע את הקוצים, כל מה שתשקה ותזבל הולך לקוצים. ככה גם בשבת. אדם שנכנס אצלו שבת, והוא לא ניקה את עצמו, ולא עשה וידוי על העוונות שעשה השבוע, ונכנס עם העוונות של השבוע, הוא מכניס בתוך השבת את הכוח של השבת לסיטרא אחרא, את הכוח של השבת לחיצונים. כן, מישהו רוצה לומר משהו? כן, לכן שנה הוא פירש קשה משל כולם. אדם שפעם היה בדרך השם ופתאום הולך לדרך אחרת, הוא יותר רשע מאדם שכבר בדרך אחרת. למה? כי יש לו את הכוחות של התורה בתוכו, ועכשיו הוא הלך לדרך רע, יש לו כוחות רעים מאוד מאוד. על הצדיקים, החסד לאברהם אומר, החסד לאברהם זה הסבא של החידה. הוא שאמר שהשנה בי"ד ניסן וכו' יש שנה קשה, זה החסד לאברהם. גם באותה שנה שפה נפלו הבניינים, באותו שנה הוא אמר השנה יהיה אסון. הוא אמר זה לפני 500 שנה, לפני 7 שנים את התאריך הזה הוא רשם כשנה של אסון. את השנה הזאת הוא אמר תהיה השנה קשה ביותר עד י"ד בניסן. אז החסד לאברהם אומר, מה מיוחד במקווה? אומרים לטבול זה דבר גדול, דבר קדוש. החסד לאברהם אומר כך, איך אדם נהיה רע? איך נכנס באדם כוחות לא טובים?
אומר החסד לאברהם, הרוחות, הרוח רע נכנסת בו. אומר החסד לאברהם, במים רוח לא יכולה להיכנס. אין במים רוח. יש במים רוח? יש במים אוויר? אם יש אוויר זה גזים, הגז יוצא. תשאיר מיץ שיש בו גזים פנוי, פתוח, הגז יוצא זה הולך. אין במים אוויר. אז אומר החסד לאברהם, מתי שאדם, במים זה קיבוץ שאין בו רוח. מתי שאדם טובל הוא מוציא את כל הרוח ממנו. לכן יש עניין בלטבול. מתי שאדם טובל הוא מנקה את עצמו מכל רוח רעה. וזה העניין המיוחד שיש לטבול במקווה. מתי שאדם טובל הוא מסיר ממנו את הרוחות הרעים. וכך אישה שטובלת מה? הרוח של החטא, של חווה שחטא מעץ הדעת, מתאר אותה, מוציא את זה ממנה. כן? לים, זה גם נקרא טבילה? ודאי, ים זה גם טבילה. ומתי שאדם, לפני שאדם, מי שרוצה לרשום זה דברים שלפני המקווה ביום שישי טוב לומר אותם. לפני שאדם טובל, האדם יאמר כך, כשאני מתאר את גופי למטה, יתארוני מלאכי השרת את נפשי למעלה בנהר דינור. ככה על פי הארי הקדוש. לפני שאדם טובל, אדם יאמר, כשם שאני מתאר את עצמי למטה, יתארוני מלאכי השרת בנהר דינור. לפני שאדם יורד למקווה, כך על פי הקבלה, כך אדם יכוון. זה יכוון בתבילה ראשונה. שתי תבילות בערב שבת טוב לטבול. פה אנשים שאלו אותנו כמה שי תבילות, כמה... כל תבילה שטובלים צריך לטבול שתיים מינימום. אדם שהולך לטבול לא ירד פעם אחת למקווה ואומר, זהו, טבלתי. מינימום שתי תבילות. יש על פי הקבלה שי תבילות, 310 תבילות, אדם יורד מוציא את היד ומחזיר 310 פעמים, 20 פעם עולה, נושם ושוב עושה כך. אבל כל תבילה, מינימום שאדם יורד למקווה, שתי תבילות. תבילה ראשונה יאמר, כשם שאני מתאר את עצמי למטה, כך מלאכי השרת יתארו את נפשי למעלה בנהר דינור. כך יאמר בתבילה ראשונה. מה? יערר את זה במחשבתו, או יאמר את זה אפילו בשפת... את זה אולי כן אפשר להגיד בשפתיים. ובתבילה שנייה יאמר, כשם שאני מתאר את גופי למטה, בעולם הזה, כך יקדשו מלאכי עליון את נפשי, רוחי ונשמתי. ואז יאמר לב תאור ברא אלוהים, ואנחנו נשמע חדש בקרבי. זה בתבילה שנייה. הרב, אפשר לחזור? כשם שאני מתאר את גופי למטה בעולם הזה, כך יקדשו מלאכי עליון את נפשי, רוחי ונשמתי. ויכוון לפתור ברע לילוקים ורוח נשמה חדש בקרבי. זה תבילה שנייה. זה תבילה שנייה, מתי שאדם טובל תבילה שנייה. ועכשיו על פי הקבלה, בשעה שאדם בפעם השנייה במקווה, מה יכוון? אז כך, מי אל כמוך? אדם יכוון במחשבתו, מי אל כמוך? זה אחד, ישוב ירחמנו, תיתן אמת ליעקב. יכוון את זה במקווה. כן, יכוון במחשבתו. מי אל כמוך תיתן אמת ליעקב ישוב רחמנו. ולפני שיוצא, יכוון במחשבתו, ויקרא אלוקים לארץ, ויקרא אלוקים ליבשה ארץ ולמקווה המים קרא ימים. ואז יצא מהמקווה בתבילה שנייה. זה על פי הקבלה, התבילה של ערב שבת. וצריך לדעת שמקווה של יום שישי יש לו כוח עצום ביותר. בעזרת השם, השם יזכה אותנו שיהיה פה בישיבה, עוד מעט בישיבה החדשה, מקווה שנתאר את נפשנו. כן? מישהו רוצה על זה לשאול, לומר משהו? Thank you.
זה בקצרה, מי שרוצה לטבול טוב, יש בפנים, ככה זה טוב, יש ככה קדושים, ככה היינו נוהגים מתי שהיינו טובלים באשדוד בישיבה. זה הטבילה שהיינו טובלים. זה מה שהיינו טובלים באשדוד, מתי שהיה לנו בישיבה את המקווה. בעזרת השם, שפה יהיה בישיבה את המקווה, זה כך מה שאנחנו עושים. כבוד הרב, בלוס אנג'לס, האם אחרי הטבילה צריך לקחת מקלחת? אישה אחרי מקווה לא טוב שתתקלח. כאילו זה כביכול מראה, המקווה המים לא טובים, ועכשיו אני צריכה לנקות את עצמי מהמקווה. אם אדם אחרי שעה יבוא לביתו ורוצה להתקלח, אחרי חצי שעה לא יודעים. ומה אם ביום שבת? ביום שבת, אם אדם ראה קרי בלילה, כן, יטבול. אבל רק אם אדם רגיל לטבול כל יום, אדם יגיד, אני כל השבוע לא טובל, בשבת אני הולך לטבול. זה לא להיות חכם גדול. כן, התקלח לפני, כן, ודאי. אבל אדם שכביכול הולך למקווה לטבול ואומר, עכשיו אני צריך לנקות את הגוף שלי, זה לא טוב. אז לא ילך לכזה מקווה. כן? מה? כן. כבוד הרב. יש עניין שאדם שראה קרי ואין לו מקווה, אז שיהיה עליו 9 קבין של מים. כן, צדיק. קרי. כן. קרי חייב לטבול, או אם אין לך מקווה, 9 קבין של מים. כמה זה 9 קבין? 12 ליטר שיהיה לגוף שלך. אין לך מקווה, מה תעשה? לפחות 12... חובת טבילה. לאישה, לאיש אתם מדברים. קרי. על פי התורה, קר, קרי. להסתכל קר על הדברים. כן, זה חשוב, כל בוקר לפני התפילה, יום שישי, יש כאלה כל יום, יש כאלה כל יום שישי, אפילו יש חסידים שכל פעם שעולה להם מחשבה רעה בראש, רצים לטבול לתאר אותה. אבל, על פי התורה, קרי, זה ביום ערב יום כיפור. מה? זה תקנת עזרא הסופר. מתקנת עזרא הסופר. רבי בראון, אתם רוצים צדיק לומר משהו? בשביל צום בשבת. אדם שחלם חלום לא טוב, אבל מי שחלם חלום לא טוב, יש מתירים לצום בשבת. למה? כי בשבילו זה עונג שבת. כי יש לו צער. העונג שבת שלו זה הצום. אבל לא, לא. לא לחשב... מה? אדמור, רבי יול, מספנת, היה צום בשבת. לפני שהבת שלו נפטרה, או בת שלו, היה לו 4 בנות לרבי יול, וכולם נפטרו. 3. וכולם נפטרו לפני המלחמה. אז לפני שבת אחת נפטרה, הוא חלם איזה חלום בשבת וצם בשבת. כן, כן, רב צבי. האם תבילה היא מכפילה לתענית? לא. תבילה זה תבילה, תענית זה תענית. תבילה זה לתאר את הנפש. תענית זה תענית. תענית זה כמו אדם שמוציא את הרע, זה תענית, ותבילה זה מתאר את עצמו. כבוד הרב מלוס אנג'לס, מחילה, כן? כן, צדיק. לים, בעיקר הדין מותר ללכת לים, בעיה שמה יסחוט את המגבת. אין בעיה שיסחוט את המגבת? לא. איפה, מי אמר? מי אמר? הבעיה אולי שהמים חמים, ברגע שהמים חמים יוצאים, המים חמים נכנסים, מבשל, צריך לראות כל מקום איך הבית שלו, איך המים אצלו בבית. וגם הבעיה העיקרית בים ובמקלחת זה סחיטה. סחיטה זה אחד מלמדת מלאכות של דאורייתא. אותו דבר לדור על סוס, מותר לדור על סוס בשבת. הבעיה שמא תחתוך עץ לתת מכות לסוס, וזה דאורייתא. כי הוא לא, אמרנו לא ללכת לים, כי יכול להיות סחיטה. יסחוט את המכנסיים, יסחוט את המגבת, יסחוט משהו, זה בעיה.
כן. אחרי המקוואות יש מקוואות סגורים, יש פתוחים, יש נהר, לא, יש לא, ים. לא, לא, לא. כל מקווה טוב. המקווה של חב"ד אנחנו עוד לא בדקנו, שזה מקווה מתחת מקווה. המקווה של חב"ד זה לא כמו כל המקוואות. זה מקווה ולמטה נמצא האוצר של המים. תמיד במקווה הרגילים זה יש השקה. פה המקווה ופה המקווה ובאמצע יש צינור והשקה. המקווה של חב"ד זה מתחת מתחת, עוד לא בדקנו זה. מה לספרדי, אנחנו עוד לא יודעים את הדבר הזה. נבדוק זה בלי נדר. לא היה לנו זמן לבדוק זה. כן? כבוד הרב, אם אחד עשה טבילה ואחר כך בא לו צרכים, האם יעשה עוד פעם טבילה אחרי הצרכים? לא, זה לא קשור. זה לא קשור. זה לא קשור אחד בשני. כן, מי רוצה עוד לומר על זה? רבי חיים מטל, רציתם לשאול משהו? רצינו הרב לומר שתי דברים. הרב, דבר ראשון, כעיקרון, מה שהרב אמר, שאדם שהוא נכנס לתוך המקווה, אז מחמת הרוח לא יכול להיכנס למים, לכן זה מתבטל. ראינו הרב יצחק וייס, עליו השלום, כותב מנחת יצחק, מחמת שהאדם הוא ארבעה יסודות יש בו, וכל יסוד כלול מארבעה, אש, רוח, מים, עפר, ודבר בטל ב-60, אז 16 כפול 60, 960 לוק של המקווה, ולכן אדם כביכול מתבטל. טוב, טוב. כך אומר הרב יצחק וייס. ולגבי הרב המקווה? כן. ראינו הרב משה פיינשטיין כותב על המקווה של חב"ד. המקווה של חב"ד הרב, הם עשו את זה מלמטה כדי לצאת ידי חובה של הרשב"א. והרב משה פיינשטיין מאיר שגם זה הם לא יוצאים ידי חובה של הרשב"א, אז זה מקווה רגיל לכל דבר, כך כותב באיגרות משה. נמשיך הלאה צדיקים, נמשיך הלאה. נמשיך הלאה. אדם יקפיד ביום שישי לקנות משהו לבית שלו לכבוד שבת. אפילו שיש לו עבדים ומשרתים ויש לו הכל, יקפיד הוא ללכת לעשות משהו מהקניות של שבת ולקנות לבית שלו. וככה כתוב על האמוראים הגדולים שהיו מקפידים הם ללכת לעשות לעצמם, הם היו קונים, הם היו עושים דבר לכבוד שבת. אפילו שיש לו עבדים ומשרתים לעשות את זה, לא, אתה תעשה על ידי עצמך. וכל מה שקונה יגיד בפה שלו, זה לכבוד שבת קודש. אדם קנה פרי, יאמר זה לכבוד שבת קודש. אדם קנה בשר, יגיד זה לכבוד שבת קודש. אדם קנה אפילו פרחים לבית שלו, יאמר לכבוד שבת קודש. יקדש את זה בפה, יאמר לכבוד שבת קודש. מי שמסתפר, יסתפר לפני חצי היום, לא אחרי חצי היום. לפני שעה 12, האדם מסתפר. ועוד, לפני שבת, טוב, לטעום מכל התפשינים של שבת, כך על פי הקבלה. תואמי החיים זכו. מכל הדברים של שבת, אדם איתם קצת מכל דבר. תואמי החיים זכו. למה? כתוב על פי הקבלה. כי הקדוש ברוך הוא זה כביכול מלך, ומלך בא אלינו לבית. ולפני שמלך בא, תואמים את האוכל לראות אם חסר במשהו משהו, אם צריך להשלים במשהו משהו, תואמי החיים זכו. גם מסופר על בבא סאלי שהוא היה מקפיד כל ערב שבת, הוא היה נכנס למטבח ותואם מכל סיר מעט. היה מרץ, זה מצווה, תואמי החיים זכו. הארי הקדוש אומר שאדם יקפיד שלא יהיה על הגוף שלו אף בגד של יום חול. אפילו לא מעיל, כלום. שלשבת יהיה בגדים מיוחדים לכבוד שבת קודש. שעל הגוף שלו לא יהיה אפילו לא... הבגדים הפנימיים, כלום של יום חול לא יהיה. יהיה לו בגדים מיוחדים, שהבגדים האלה, התכלית שלהם שבת קודש. כלום של חול. של שבת. ודאי שמותר על פי הלכה, נעליים וכו', אבל על פי הקבלה, האדם יקפיד שכל מה שיש על גופו של שבת קודש. כלום לא של חול. כך מסופר פעם, שפעם נכנס איזה אדם לישיבה, אז אחד התנאים צעק, שבת קודש נכנסה. אמרו לו, איזה שבת? הוא אמר להם, מי לובש בגד של שבת? מישהו אמר, אני היום לבשתי את הבגד. אמר לו, הרחתי את שבת קודש. מה צדיק? כן. אז יקפיד האדם שביום חול, בשבת לא יהיה לו אף בגד של שבת על הגוף. וגם ביום חול לא צריך לבוש בגדים של שבת. אדם ישים בגד של שבת, נעליים של שבת, מעיל של שבת, כל מה שיש לו של שבת, אפילו בגדים פנימיים של שבת. אנחנו לא אומרים את העניין של ארבע בגדים לבנים, אנחנו לא לובשים, אז אנחנו לא אומרים את זה. גם בהדסים היינו מקפידים בזה פעם,
בארץ ישראל הדסים בשבת בשולחן, פה לא היה לנו, רק בשתי שבתות האחרונות הביאו לנו הדסים, אז אנחנו רק שתי שבתות, עוד לא, אנחנו לא יכולים לומר דבר שאנחנו לא עושים. אז לא נדבר על ההדסים. כן. על פי הארי הקדוש, אסור שיהיה לאדם כלום של יום חול בשבת על הגוף שלו. מתי שאדם לובש את הבגד העליון, זה קבלה, אבל זה לא קבלה מעשית. זה דברים טובים שאדם ירא שמיים, טוב שיעשה את זה. מתי שאדם לובש את הבגד הראשון, טוב שיכוון, אנחנו לא רוצים לומר את השם, אנחנו נגיד את האותיות, זה השם של הבגד של כביכול של הקדוש ברוך הוא. אנחנו נאמר את האותיות, לא רוצים לומר את השם. זין, ה', רש, רש, י', א', ל', זה השם של הבגד העליון של הקדוש ברוך הוא. אז מתי שלובש את הבגד העליון, את הבגד, את הבגד על הגוף שלו, את הבגד העליון, כביכול את החליפה או את החולצה, יכוון את השם הזה, זה השם של הבגד של הקדוש ברוך הוא. כבוד הרב יכול לחזור על השם? על האותיות? נעשה, תשמעו, אבל נחזור, בפעם אחרת תשמעו. זין, ה', רש, רש, י', א', ל'. תודה כבוד הרב. זה השם של הבגד של הקדוש ברוך הוא. מחילה רבי אברהם אם אנחנו קצת קשים, כי אנחנו גדלנו שאין לחזור פעמיים, אין טעויות, צריך לעשות דברים בלי טעויות ובלי לחזור פעמיים. בגד עליון, בגד עליון. זה השם של החלוק של הקדוש ברוך הוא. עוד דבר, על פי הקבלה, אדם משתדל בליל שבת, הנר של שבת, להסתכל הרבה על הנר של שבת. יש בזה כוח גדול לתיקון גדול של הנפש. אדם משתדל השתדלות גדולה, להסתכל הרבה על הנר של שבת, זה גורם לתיקון הנפש גדול. לפני בית הכנסת או אחרי הרב? כל הזמן, על הנר של השבת, כל הרגע שמסתכל יש בזה תיקון גדול. אבל ודאי מהרגע שקיבל עליו שבת, שהמשפחה קיבלו עליהם שבת. אדם צריך לדעת שיש בשבת פעמיים שיש תוספת נשמה. יש תוספת נשמה שבאה בתפילה, ויש תוספת נשמה שבאה בשעת הסעודה. התוספת נשמה שבאה בשעת התפילה זה בקדיש. לפני הקדיש של ברכו, של מעריב, של ערבית, שם האדם מכוון, בכל כוחו שם אנחנו מכוונים. תוספת שבת. שנכנס באדם הנשמה של שבת, נשמה יתרה של שבת. ולפני הסעודה, איך שאדם נכנס לביתו, אדם יגיד, די, סעודתה דחקל תפוחים קדישים. וזה תוספת נשמה שנייה של שבת בשעת הסעודה. כבוד הרב, כן, כן. כבוד הרב, ראינו בסידורים שכתוב גם בהשכיבנו ביום שישי בלילה. כבודו, סידורים צריכים להדפיס, צריכים למלות את הניירות, אנחנו אומרים איך אנחנו עושים. רבי, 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 רבי חיים הצדיק, תדעו, הרבה מהדברים זה דברים אמיתיים שכך על פי... על פי הקבלה, על פי האבות הקדושים שלנו, זה הדרך שכך, מי שרוצה לנהוג, כמו שאנחנו בישיבות שלנו, במקומות, זה הדרך שנוהגים בהם. כבוד הרב? כן. כבוד הרב? כן. בערב שבת, מה הרב ממליץ שהאישה תדליק בבית נרות? 2, 7? מחילה, ככה, שתי נרות שבת. אבל אם פעם אישה שכחה נרות שבת, מדליקה 3. ואישה שמקבלת על עצמה, על כל ילד להדליק נר, על כל ילד להדליק נר. כל אישה על פי הקבלות שיש לה בנפש שלה. מראתי מי שתחיה מדליקה על כל ילד, ככה רבי מאיר אבו חצירה אמר לה, על כל ילד נר. חוץ מהשתי נרות שבת, על כל ילד נר.
נר בשמן דווקא, בשמן זית. כולם צריך שיהיה, הכיר בין הנרות האלה? לא, ודאי, נרות שבת רבי משה צריך שיהיה בפמותים או בדבר שזה זה, זה אחרת מכל הדברים. זה כמו העניין בעשרת הדיברות ספרדים. ספרדים אנחנו עומדים בעשרת הדיברות. יש כאלה שאומרים לא עומדים. למה הם אומרים מה ההבדל בין זה לזה? אבל בכל אופן, הסבות שלנו היו אומרים רבי ישראל אבוחצירא, רבי מאיר, רבי משה אהרון פינטו היו אומרים, זה עשרת הדיברות, ודאי שאין הבדל בתורה בין זה לזה, אבל זה עשרת הדיברות אנחנו עומדים בהם. רבי מאיר היה אומר, מי שלא עומד בעשרת הדיברות יצא מבית הכנסת שלי. אנחנו יודעים שהרבי אבות פוסקים אומרים לא לעמוד בעשרת הדיברות. הם אומרים כמו בעניין שהמינים היו אומרים, זה מהשמיים, זה, לא, זה, זה מיוחד, זה פחות מיוחד, לא. אבל עשרת הדיברות זה עשרת הדיברות. כבוד הרב, בכולל נניג שנעמוד כולנו? עומדים, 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 עומדים. בשתי הישיבות של אשקלון, באשדוד, במיאמי, בלוס אנג'לס, פה, לעמוד בעשרת הדיברות. בקווינס, בברוקלין, לעמוד בעשרת הדיברות. כן? יתנו לבני הצדיק לשבת. כאילו לא יודעת, יבואו בני שבתאי הצדיק. כן? הרב. טוב, טוב שיהיה, הרי למה השבע האלה כנגד שבע קנה המנורה? ואיפה יש שבע בפנים של האדם? שתי עיניים, שתי אוזניים, שתי נחריים ופה. כמה זה? שבע. אז זה כשבע, שבע, שבע שערים. זה שבע שערים שנכנסים בתוך האדם. כן? כבוד הרב? אולי לעשות את זה כמו, ייתנו כיסא לנדר לשבת, רבי נדר. כן? כן? כבוד הרב, רציתי לשאול... כן, צדיקים? איפה לשים את הנרות של שבת במקום הכי טוב? כבודו, אנחנו לא יודעים איך הבית שלכם נראה, תחפשו איך נראה ותשימו אותו. לא, אם... היו כבוד הרב, כי פעם ראינו אצל כבוד הרב לפני אולי 10 שנים, בישיבה הישנה, ראינו נרות שבת על השולחן, אצל כבוד הרב בבית. ובוודאי שנרות שבת טוב שיהיו על השולחן לראות אותם בקידוש, להסתכל בקידוש, ודאי. נרות שבת שיהיה בקידוש, להסתכל בקידוש, זה טוב. מסתכלים בקידוש בתוך הכוס, וכתוב שטוב לראות את המצח של האדם, אם יש לה את הסימנים של המצח של האדם על הכוס קידוש. כן, צדיק. כן, אישה שבבית הכנסת, טוב שבעלה עומד, אז גם היא תעמוד. לא יפה שהבעל יעמוד והאישה תישב. אישה צריכה לכבד את בעלה. אם הוא עומד, שגם היא תעמוד. כן. כבוד הרב. נר של זיכרון. נר זיכרון זה כלום. סתם חברת פרסום קרא לזה נר נשמה, נר זיכרון. זה כלום. זה נר. חברה של פרסום קרא לזה נר זיכרון, זה נר. מה ההבדל בין זה לבין נר אחר? זה נר. כבוד הרב? כן, כן. רוצים לשאול אם רווק מחויב להדליק נרות שבת, ואם כן, אז כמה? כבודו, לא עכשיו צדיק, זה שאלות לא עכשיו. נמשיך הלאה. כן, רבי שלמה, על העניין הזה, כן? אנחנו נגיד דבר שלא עשינו כבר 3 שנים, לא יכולים לומר. עכשיו שאנחנו חוזרים בתשובה ופעמיים, 2 שבתות עשינו, אז כן, אבל להגיד דברים שאני לא עושה, אנחנו לא יכולים. אנחנו לא, פה 3 שנים לא עשינו את זה, בארץ ישראל היו מביאים לנו, פה רק עכשיו מישהו התחיל להביא לנו, דוד התחיל להביא לנו, דוד וייזמן. עוד דבר, מתי שאדם מברך המוציא לחם מן הארץ, יכוון בראש שלו בהמוציא, בהי, יחשוב בדעתו שיש בפנים ההי עוד הי. בהמוציא לחם מן הארץ, לכוון, המוציא, מתי שאדם אומר המוציא, הוא יראה בעיניים שלו, בהי, שיש בתוך ההי עוד הי. תוספת הי בתוך ההי, כמו הי, בתוך הי, הי בתוך הי. ככה יכוון בדעתו. בשבת, המוציא של שבת. כבוד הרב. המוציא שיש בתוך ההי עוד ההי. סעודה של ליל שבת זה טוב.
כבוד הרב, רצינו לשאול לגבי הפציעה. זה, לא, זה לא כביכול, זה דברים שמלפי הקבלה שטוב לעשות אותם. זה דברים שמלפי הקבלה, זה לשמור שבת פחות או יותר, כמו שהסבות שלנו שמעו וקיימו על פי הקבלה. בהי, עוד הי, לכוון. כבוד הרב, לגבי הפציעה, רבי משה עזיזה, מה קרה שמה לשאול? מה קרה לשאול? כן, כן, כן. כבוד הרב, רצינו לשאול לגבי הביציה, איך הרב נוהג לפצוע, מלמעלה או מלמטה? אתה... על פי הקבלה בוצים, על פי הקבלה בוצים למעלה, אבל אנחנו בוצים את הלמטה. אנחנו בכל הסעודות. אנחנו חותכים את הלמטה, בלילה, בבוקר אחרת, בלילה חותכים את הלמטה. תודה, כבוד הרב. כן, מתי שאדם מברך, ברוך אתה השם, המוציא, בהמוציא יראה ה' שבתוך ה' יש עוד ה'. ומה שאומר רב נחם מנדל מרימינוב, אדם יאכל שבע חתיכות מהמוציא, יכוון פרנסה ליום ראשון, שני, שלישי, זה כוח גדול ביותר לכוון את העניינים של הפרנסה במוציא של ליל שבת. כבוד הרב, מדברים מהאשדוד, רצינו לשאול, מי שיש לו ילדים קטנים בבית, יכול לשים את הנרות על השיש, אפילו שזה כן, לא, ודאי, לא ודאי, יראה את זה? כן, ודאי, ודאי. ואחרי כן את המוציא תובל במלח שלושה פעמים, ושעושים שתיים, אנחנו עושים שלושה תבילות. כן? לא, צריך שלחם משנה, לפני כן, לפני, יחתוך את הקצוות ואז המוציא. אבל לחם משנה צריך, המשנה ברורה אומר שלפני שאדם בוצע את הלחם, יחתוך קצת. נו, מי יודע את הסברה של המשנה ברורה, למה לחתוך קצת? המשנה ברורה אומר, יחתוך קצת. מי רוצה לומר למה המשנה ברורה אומר כך? כדי שלא יהיה הפסק, הרב. שלא יקרה לו הפסק בחתיכה עצמה. כן, אז המשנה ברורה אומר, אדם יחתוך חתיכה לפני שמברך המוציא. הוא מחזיק את הלחם, יחתוך חתיכה, ואחרי כן, על החתיכה שהתחיל, ימשיך לחתוך אותה. אנחנו לא עושים כך. אנחנו הלחם משנה, לחם שלם וחותכים. אבל המשנה ברורה אומר, היא יחתוך חתיכה לפני שחותך את הלחם. כבוד הרב, מה עדיף לעשות על שני לחמים, או לעשות על 12 לחמים? אנחנו עושים על שתי לחמים. אנחנו עושים על שתי לחמים. יש עושים על 12 לחמים, ובוצעים בצורה שהארי הקדוש אומר על 12 לחמים. אנחנו עושים על שתי לחמים. כבוד הרב, רצינו לדעת. חותכים החתיכה הראשונה בסכין, ואחרי כן ביד. כבוד הרב, רצינו לדעת, הרב חושב על המנהג של זאטר במוציא לחם. מה הפירוש? ליד המלח לטבול את הלחם בזאטר. בשביל מה? יש מנהג, אומרים לשם רפואה. אולי, זאטר, כף החיים אומר, מי שלא מעמיד בזאטר הוא כופר. כך אומר כף החיים, שיש בו 70 סגולות. כבוד הרב, זה חביב כבוד הרב. כבוד הרב, מובא בשם הרב סעדיה עליו השלום, העניין של הווידוי של בפני שבת, על המילה תשב בנו שעד דקה, תשב זאת תהיות שבת, או נרמז השם של השבת, כבוד הרב. כן, רבי יעקב אבו חצירה בפיתוחי חותם מדבר זה הרבה. הלאה, נמשיך הלאה. בכל סעודה, בסעודה של שבת, בליל שבת יקרא 8 פרקים ממשניות שבת. 8 פרקים ממשניות שבת, בסעודה של שחרית 8 פרקים, ובסעודה שלישית 8 פרקים. 8 כפול 3, 24. זה קט קישוטי הקלה, 24 קישוטים של הקלה. על פי הקבלה, קט קישוטי הקלה, 24 קישוטי הקלה, זה 8 פרקים של הבוקר, 8 פרקים של הלילה, 8 פרקים של סעודה שלישית, זה 24 משניות, פרקים, זה קט קישוטי הקלה. אבל אדם שנמצא שיש לו אורחים בבית או לא יכול, אפילו יקפיד משנה אחת. משנה אחת של משניות שבת יקרא בכל סעודה. אבל על פי הקבלה טוב לקרוא 24 פרקים קט קישוטי הקלה. כל סעודה 8 פרקים של מסכת שבת. כבוד הרב? כן. כבוד הרב? זה ליאור חלאוי מאשדוד. כן. רצינו לשאול בבקשה, כבוד הרב, אנחנו זוכים
לפני בערך 10 שנים, השבתות שהיינו זוכים לעשות עם הרב, הרב היה בוצע את כל החלה, היה פורס פרוסה פרוסה ומחלק למסובין. מה שהבנו עכשיו מכבוד הרב הוא בוצע ביד. כבודו, משום שישבנו הרבה בשולחן, ואולי אדם לא רוצה איסטניס שנחתוך לו ביד שלו. אז חתכנו בסכין, אבל בבית שלנו חותכים אחד ומזה מחלקים לכולם. אולי אדם לא רוצה שיחתכו לו ביד, אז חתכנו בסכין. אבל בבית חותכים בסכין וביד מחלקים לכולם. כבוד הרב. כן, צדיק. כבוד הרב. נראות עד מוצא שבת. זו זכות גדולה. רואים אצל רבי חנינה בן דוסה, שהנרות שדלקו עד מוצא שבת, ומוצא שבת עשו הבדלה על הנרות. אבל זה לא פשוט. אדם שהנרות שלו דלקו עד מוצא שבת, אסור לו לעשות הבדלה על הנרות האלו. מי שהיה לו נר שדלק נרות שבת עד מוצא שבת, אסור לעשות הבדלה על הנר הזה. מיתר לדלוק ההבדלה לא מהנרות של שבת, לא מנרות של ליל שבת. נרות של הברכה אסור להדליק, לא, אסור לעשות בהם הבדלה. אבל רבי חנינא בן דוסא כן עשה בהם הבדלה. כתוב שהם דלקו עד מוצאי שבת ועשה בהם הבדלה. ויש על זה מערכה של למה ואיך וכו'. כבוד הרב מאשקלון, לגבי הפציעה, התבילה של הלחם במלח, זה נעשה כשהלחם שלם או שהוא חתוך? יש הבדל בין זה לבין זה? לא, חתוך, המוציא. חותכים המוציא לכל אחד וטובלים 3 פעמים. ואלה שאומרים השם מלך, השם מלך, הם עושים הפסק, אסור. אלה שאומרים השם מלך, השם מלך, זה הפסק. אדם יקפיד, אם יש 3 אנשים בבית לזימון, ישתדל לעשות זימון על הכוס, על הכוס יין. אמרנו אתמול, זה גם תיקון למידת היסוד. לעשות על כוס זימון, זה תיקון למידת היסוד. ואיך מרימים את הכוס? ספרדי לוקח כוס בלי רגל, אשכנזי עם רגל, על פי הרי צריך להרים את הכוס על 5 אצבעות. אנחנו שמים את היד, את הכוס בין 5 אצבעות. כשושנה בין החוכים, כשושנה בין החוכים. על פי הרי מעל הכוס, הכוס מעל 5 אצבעות. אנחנו שמים את זה בתוך היד, כשושנה בין החוכים. כן. צריך גם את החתיכה שלהם לטבול 3 פעמים, או רק פעם אחת זה מספיק? טובלים 3 פעמים על ה... טוב לטבול 3 פעמים, לכולם. למה? כבר לא יאהב את עצמך יותר מכולם? לא, לא. תחלק לכולם, תן לכולם. תן לכולם. 3 פעמים. כבוד הרב, הסכין שבוצעים בית הלחם. מה? הסכין שבוצעים בית הלחם. חשוב שצריך להיות חלקה. לא, זה לא שחיטה. שחיטה צריך שיהיה חלקה, זה לא שחיטה. פשוט מאדמו"ר מצאנז חילק סכינים חלקים כדי שהחיתוך יהיה מלמעלה למטה בפעם אחת שיהיה חלקה מסגולה כזה. מי רוצה עוד לומר דבר? אדמו"ר מסאטמר מקפיד לעשות קידוש בלי רגל. גם כמו הספרדים. על פי הספרדים זה רחמים, זה על פי הקבלה רחמים. כבוד הרב, יש לי שאלה. כן. עניבה בשבת זה דבר שמותר ללבוש בו או לא כדאי? עניבה, עניבה. עניבה, עניבה. כבודו, אם חם לכם לא תלבשו, אם קר לכם תלבשו, איזה שאלה? אני לא מתכוון על הקשר שלה. כן, כן. כן. כבוד הרב. כן, כן. שאלו אותנו הרב, יש סכינים הרב לפצוע את הלחם ועליהם הרב חרות שמות קדושים כמו שם של סגולה לפרנסה. כבודו, וגם הכוסות של הנערות, גם הכוסות שעשו עם הנערות, לא יודעים. זה מסחר. לא יודעים, לא יודעים. גם תמים תהיה עם השם אלוקיך, תחתוך בסכין רגילה, תשתה בכוס רגילה, זה מסחר כל הדברים האלה. זה עושים את התורה מסחר. אם אסור להשתמש הרי בשמות קדושים, כאילו הוא חותך והוא משתמש בשם של השם, חשבנו כאילו אולי זה אסור. אנחנו לא היינו משתמשים בזה. אדם תודה, כבוד הרב. תהיה תמים עם השם, תהיה תמים עם הקדוש ברוך הוא, במופלא ממך אל תדרוש, אל תדרוש בדברים שמופלים ממך. אדם שלא עושה ברכת המזון על כוס, איך יעשה? על פי הספרים הקדושים, ישים את יד שמאל על ליבו, ויד ימין על יד שמאל, וכך יברך ברכת המזון. יד שמאל על ליבו, יד ימין על שמאל, וכך יברך ברכת המזון. כבוד הרב, לגבי הביציעה,
שמחלקים את הביציה לילדים, כבוד הרב, אם יש בן שהוא הכי, הכי צעיר שיש, ואחרי זה יש בנות יותר גדולות, למי אני חלק ראשון? חוץ מהאישה כמובן. יש עדיפות לבן, אפילו שהוא קטן? עדיפות לבן או לבת? הבן הוא קטן והבנות הם גדולים. אולי שהבנות לא יקנו כן. ממנו, ייתנו לבנות, אבל מתי שיגדלו, ייתנו לבן. מתי שיתנו לבן, כי הבן הוא חייב במצוות, תרי"ג מצוות, הבת לא חייבת. אולי עד גיל 13 ייתנו לבנות, אבל מגיל 13 של הבן ייתנו לבן. כבוד הרב, אם לא יהיה סימון, יש איזה עניין לעשות ברכת המזון על כוס? לא, אם אין סימון, לא. לא. הרי הקדוש היה מקפיד, ככה גם מקפידים אם עושים ברכת המזון על כוס, ויודעים שבסעודה הזאת עושים ברכת המזון על כוס, אז ביין של הקידוש תשאיר מעט, שאחרי כן תוסיף על זה יין לכוס. לא תגמור את כל הכוס, תשאיר מעט. תשאיר מעט בכוס, שאחרי כן שתמזוג יהיה בזה על אותו כוס. כבוד הרב, כן, כבוד כן, הרב יש עניין כן. להשאיר. יש כמו למד לרב לוין, שמצווה, מתי בן אדם עושה מצווה, הוא הולך למצווה והמדליץ על הבן אדם, המצווה הזאת. אז לפעמים יש בעיה באיזה מקום, ולוקחים מצווה שעזובה, כן. עושים אותה. וזה משפר את כל המצב. ודאי. ולמשל סגולה, מתי שיש לאדם בעיה גדולה, כך מסופר על אחד הנכדים של, של הישמח משה, אנחנו חושבים הקדושת יום טוב, היה לו בן חולה מאוד, אף רופא לא היה לו רפואה לרפות אותו. הוא שלח את הגבאים שלו לקבר של הנועם אלימלך, ואמר להם, תלכו לקבר ותגידו שאני שם סכום גדול של כסף, 100,000, אנחנו אומרים. ו... כל נשמה שאין לה בן או מישהו שומר עליה קדיש או אין לה תיקון, שתעלה לפני השם ותהיה מליציאת יושר על הבן שיהיה בריא, הכסף הזה לילוי נשמתה. חזרו מהקבר של הנועם אלימלך, הילד היה בריא. זה סגולה, מתי שאדם יש לו צרה שלא יכול להיוושע ממנה, יאמר אני שם כסף צדקה. כל נשמה שאין לה תיקון, שתיקח את זה, תמורת זה שתהיה מליצת יושר, זה לילוי נשמתה. זה מפחיד. לעניים, לשיבה, לעניים, למה שצריך. כבוד הרב, יש עניין להשאיר את הכוס של ה... כן, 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 צדיק. יש לו שם אנשים לזימון, ואחד מהאנשים לא יכול לדבר כי הוא חולה, אבל הוא יודע הכל, המוח שלו הוא פועל, אבל הוא יכול לדבר. יש סימון או לא? המוח שלו עובד. המוח שלו עובד. בעיה. יש שם עוד אישה, יש אישה. יש אישה בשולחן שגם היא תענה. הגאון מווילנה אומר שאישה מצטרפת לזימון. הגאון מווילנה אומר שאישה מצטרפת לזימון, כך אומר הגר"א. מה? הוא שומע, הוא מבין, יש אישה, יש אולי גם ילד בן 9-10 שכבר מבין, אפשר לעשות זימון. הגאון אומר אישה מצטרפת לזימון, כך אומר הגאון. רבי מרדכי, ישבו צדיק, רבי מרדכי. כבוד הרב, כבוד הרב, אנשים כבוד הרב, אז כן. עושים זימון על היין. אפשר לעשות על הכוס, כן. לשתות אותו. כן, נברכים הגפן וברכה האחרונה. אז משאירים ביין קצת, בברכת המזון, בקידוש, ובזה שמים בברכת המזון, וגם טוב להשאיר חתיכה של לחם מהמוציא לפני ברכת המזון, לאכול חתיכה מהמוציא. וגם משאירים כיכר לחם על השולחן, לא כיכר, חתיכת לחם לברכת המזון, אבל לא כיכר שלמה. לחם, שמים לחם ומלח. למה לא לאסוף צלחות? הנה יש לחם ומלח. כבוד הרב, מלוס אנג'לס, שני שאלות. כן. אם יש מישהו, איש שאתה יודע שהוא בא אורח אליך והוא נוסע בשבת, האם, מה בקשר לקידוש? והדבר השני, אם הוא יכול להצטרף לזימון. אם הוא
עוד פעם, השאלה הראשונה? השאלה הראשונה, אם אתה יודע ביודעי שבא אורח, אורח בסעודת שבת, והוא מחלל שבת, מה בקשר לקידוש, והאם הוא יכול... קידוש מה בעיה? שישמע קידוש. שישמע קידוש, נזכה אותו בקידוש. האם הוא יכול להשתת גם בזימון? שיהיה בברכת המזון, יזכה בברכת המזון, מה נאמר? כבוד הרב, יש לי פה שאלה, כבוד הרב. כן? כבוד הרב, דבר שם, רציתי לשאול לגבי לחם משנה, אם בן אדם יש לו לחם משנה אחד, ויש לו עוד אחד במקרר, וזה כפוף, הוא יכול לצרף אותו לברך חלב, הוא צריך להבשיר. לחם משנה, שיש אחד נוח לאכול ואחד כפוף, אפשר לעשות עליו לחם משנה. אפשר לעשות את זה, כי זה עתיד להפשיר, דיברנו, נתנו זה שיעור שלם לפני חודשיים. עוד כמה דקדוקים על פי הקבלה, באל אדון, צריך לומר, דעת ותמונה סובבים הודו, לא אותו. דעת ותמונה סובבים הודו, על פי הקבלה. דעת ותמונה סובבים הודו, לא אותו. על פי הרי הקדוש, דעת ותמונה סובבים הודו. איך כתוב בסידורים? הודו, הודו או אותו? יש סידורים שכתוב אותו. באשכנז. על פי הרי, דעת ותמונה סובבים הודו. שרפים וחיות ואופני הקודש. שרפים. וחיות ואופני הקודש, על פי הארי. איך כתוב פה בסידורים? שרפים וחיות ואופני הקודש. שרפים וחיות ואופני הקודש. כך על פי הארי הקדוש. ועוד הרבה שאלה מהאשדוד. כן, כן. בשמיים. כן. ועוד הרב, מה דעת? האם זה דעתו של הרב שאישה מתקרב את הזימון, או שזה רק דעתו של הגאון מבינה והרב לא, זה לא דעתו? מי שואל? יעקב רפאל. אשדוד. שלושה גברים. תודה רבה, כבוד הרב. יכוון הרבה בבריך שמר על מה. אתמול אמרנו שבריך שמר דמר על מה זה תיקון למידת היסוד. אדם יקפיד הרבה בבריך שמר דמר על מה. הרי הקדוש אומר יקפיד לעלות שישי, גם תיקון למידת היסוד. מתי שעולים לתורה יקפיד לעלות שישי, תיקון למידת היסוד. נו צדיקים, מי עוד רוצה לומר? כבוד הרב, שאלה מאשקלון. לגבי המקווה, אמר שלגבי המקווה של מקודם, לגבי הכוונות, מקווה שהמים שם בדרך כלל חמים, מותר לכוון את זה בפנים? מה הבעיה? כי שמענו שמחמת החום של המים יש לזה דין כאילו בגלל שזה חם יש לזה סירחון, אז אסור. אני מכיר את זה. הלאה, נמשיך הלאה צדיקים, הלאה, מי רוצה עוד לשאול? כן, רבי נדר הצדיק. נדר שואל, הפוך, אם יש מציאות שהוא חייב להתארח במקום שבשבת, במקום שלוש עד שבת, שבטעם, כבוד... כן, אבל האוכל כשר? איך כשר? לא שומרים שבת. לא מחממים האוכל בשבת? יש פלטה? נו, ומה? הוא יעשה קידוש. נדר יעשה קידוש. לא טוב. לא טוב, לא טוב, לא טוב. כבודו יעשה קידוש. יביא בקבוק לחדר, לפני השינה יעשה קידוש. קידוש, קידוש זה ברכה, זה ברכה, זה דבר חשוב. כן? כבוד הרב? כן, כן. אם אתה אדם נשוי ואתה מתארח אצל חמך, ואתה יודע שהוא שומר שבת חלקי, הוא לא בדיוק שומר שבת. מה זה חלקי? הוא לא שומר שבת, אתה יודע שהוא לא שומר שבת. יש עוד צדיק או רשע, אין באמצע. הוא לא שומר שבת, אבל הוא עושה קידוש, אני לא יכול לסמוך על הברכה שלו. כבודו ישתדל לעשות קידוש. לא לריב.
טוב מאוד, אז הנה כבודו יודע מה עושים. כן, ודאי. כבוד הרב של אנג'לס, שאותו אחד יחזיק גם כוס. כן, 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 כן. כבוד הרב? כן. רצינו לדעת, תום משה פה שואל, בקשר לנשמת כל חי, אם ויגידו וישוררו לפי הבן איש חי או כמו הרב עובדיה? איך הרב נוהג? מה פירוש יגידו וישוררו? בנשמת כל חי, להגיד וישוררו? כן, כן. כבודו, אנחנו אומרים כמו בית תפילה, לא חשבנו זה. אנחנו אומרים את זה כמו בית תפילה וישוררו. כמו בית תפילה. נו, מי רוצה עוד לומר? כבוד הרב, שאלה מאשקלון, האם יש להקפיד הרב בילדים קטנים בלבוש חגיגי בערב שבת קודש? די, שבת זה שבת. שבת זה שבת. בכתר של שבת של מוסף בשמע ישראל, יכוון למסור את נפשו על קידוש השם. כמו שהנועם אלימלך אומר, יחשוב כמו שיש מדורה גדולה של אש, ומחייבים אותו לקפוץ בפנים, לשרוף את נפשו על קידוש השם. בסעודה שחרית, מתי שלפני הסעודה יאמר, די סעודתה דעתיקה קדישה. הוא מקבל על עצמו את ההכנה של הסעודה השנייה. בשבת, שינה בשבת טובה. וידוע ביום רגיל, אסור לישון בצהריים. למה? כי מתי שאדם בא לישון, בצהריים נשמות קדושות שיכולות להתאבר באדם, באות בשעת השינה של הצהריים תמיד. האדם יושן ולא יכולות להתאבר. אבל בשינה של שבת בצהריים אין בעיה שנשמה טובה לא תתאבר בו. רבי משה אביטל, הבנתם הדבר? כן, הבנו כבודה, הבנו. רצינו רק לשאול את הרב שאלה לגבי קידוש של ערב שבת. דעת הרב שזה דאורייתא, נפקמין על לשם יחוד. או שלא לומר דאורייתא בכלל, לא כדאי להיכנס לזה. לא נגיד בשם יחוד. דאורייתא אפילו שהרבה מהמפרשים, אנחנו חושבים גם הרמב״ם אומר שזה דאורייתא. תודה רבה כבודה. אבל לא להגיד דאורייתא. לשם יחוד. בסעודה שלישית, בסעודה שלישית, כבוד הרב מחילה, בסעודה שלישית שותים יין. הרב אמר לגבי יום שישי שיש שתי בחינות שמקבלים כאן שמה. בסעודה שלישית שותים יין, אבל לא בקידוש. אבל השתדל לשתות יין בסעודה שלישית. לא קידוש, ישתה יין, לא קידוש. בתוך הסעודה יברך וישתה. אבל חייב לשתות יין בסעודה שלישית. לא חייב כמו חייב שלוש תפילות ביום, אבל אדם יברך בורא פי הגפן וישתה קידוש יין בסעודה שלישית. כן, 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 רבי חיים, אתה, רבי חיים. כבוד הרב, אביחי בוזגלו מאשדוד. רבי חיים מלוש, כן? כבוד הרב מחילה, הרב אמר מקודם לגבי יום שישי שיש תוספת בתפילה ותוספת הרב אמר בסעודה. רציתי לשאול את הרב לגבי התפילת שחרית, מתי יש תוספת של נשמה בזמן שאדם מתפלל? אנחנו חושבים, יש אומרים בברכו, גם של שחרית בברכו ובדה סעודתה לפני הסעודה. תודה כבוד הרב. נשמע בזמן שברכו. כבוד הרב? כן. כבוד הרב, מדבר אביחי בוזגלו מאשדוד. כי בברכו זה התעלות הנפש. ברכו זה התעלות הנפש. גם בליל שבת בברכו מקבלים. בברכו זה התעלות הנפש. כבוד הרב, מחילה, מדבר אביחי בוזגלו מאשדוד. רצינו לשאול כבוד הרב שתי שאלות קצרות אם אפשר. שאלה ראשונה, לגבי שירה בשבת, האם יש איזה שיעור מינימלי שצריך להקדיש לכבוד שירה בגלל הקדושה שבשירים בשבת? כל בית על פי המקום. הלאה, פחות או יותר נלך הלאה לעניין מוצאי שבת. שאלה רק, כבוד הרב נוספת, יש לו מחילה. באיה יש שומרים שאדם מכוון על בנים, יש שלושה בקשות שבאיה אדם יכול לכוון. בנים, עושר או רוח הקודש. באיה מקום כבודו להריצו, יש שלושה בקשות שאדם יכול לכוון. או בנים תלמידי חכמים, רוח הקודש או עושר. אחד מהשלושה אדם יכול לכוון. כך כתוב בספרי הקבלה.
כבוד הרב, מחילה, כבוד הרב, זה שוב אביחי מאשדוד. רצינו רק לשאול אותך שאלה נוספת, אם אפשר. אשתי צריכה ללדת, ורצינו לשאול את כבוד הרב, במידה והלידה יוצאת בשבת... כן? חלל שבת או אמבולנס? שאישה שרוצה, צריכה ללדת, זה חולה שיש בו סכנה. ומותר, אם היא לא יכולה ללכת לבד, מותר גם ללכת איתה ביחד. ודאי.